תכירו את עצמכם, באמת. אם את... כי נשים מסוגלות ללכת על, על ריק. יום שלם, הם רצות ועובדות וילדים, הם לא אכלו מה... זאת אומרת, אני לא אכלתי מהבוקר. איך את יכולה, מאמי? אני רעב עכשיו. עוצר את העולם. אני אוכל. אתה יודע שלא ישנתי יומיים? אני ישן עכשיו. על הרצפה אם אני צריך. לא רואה אף אחד. אני עייף. נגמר העולם. לילה טוב, שם את הראש. נוחר. מה אכפת? לא, נשים... אתם חיות כאילו בלי עין הרע, אני אומר לכם, לא יודע איפה אתם שאוהבות את הכוחות האלה. אתם כאילו, גם לא תראה סתם, אני לא, אולי אני לא מכיר אתכם. אני לא, נגיד, לא אראה בכם את אשתי, יושב על הספה, ככה, כאילו... כאילו סתם מתפדלת על הספה. עם סיגר נגיד, ועם איזה בירה, מנרגילה, זה רק גבר לפי דעתי, לא יודע, אלא אם כן, את במזרח, מרגישה כאילו, אוקיי, בואו. אבל אני חייבת לחיים אמיתיים, אין, אישה לא תשב כאילו סתם פדלה. היא חייבת, וואו. אני בא הביתה, אני לא ראיתי שתי כאילו... היא חייבת כלים, ילדים, איפה הוא, רק שנייה, מי צריך משהו, רגע. היא לא מסוגלת, אני לא יכולה לראות, היא רואה אותה סתם יושבת אפילו, סתם. אז למה אני אומר את זה? מכיוון שלפעמים אתם כל כך הולכות על ריק כבר, באמת, במסירות נפש, אתם מקריבות. ואז כאילו אתם, יש שם רגע של שבירה. ואתם נהיות, לא אתם אישית, כן? אתם נהיות במחשבות, כאילו, כאילו, מרוב התסכול, כאילו, אתם נושכות, כאילו, רגע, מה קרה? מה קרה? מה זה הדיבורים האלה? כאילו, מה עשיתי? אתה לא בכלל לא קולט, מה קרה? עכשיו, אתה לא שאיר, אתם מתאפקות, יש לכם כוח איפוק כזה, זה כמו סיר לחץ, נכון סיר לחץ? אתם כאילו מבשלות, את מתאפקת, עכשיו, אני לא רואה שאת מתאפקת, אני ממשיך בחיים שלי כרגיל, הכל טוב לי, ואת כאילו, כי אני לא רואה, את נראית נורמלית, כאילו הכל בסדר. ואת לא ישנת יום שלם, ולא אכל, ואת... ואז אני עושה איזה טעות קטנה! לא הורדתי את הצלחת, את מה את הולכת עושה פה? לא נורמלית, לא נורמלית. לא, צריכה כדורים, אני לא מבין בזה. חבר'ה, אני הולך לבית, אני הולך לבית. אני עושה לאמא שלי, חלף! לא, כאילו, את מבינה? תני התראה, צבע אדום, משהו, אני אכנס לממד, אני אעשה משהו, את מבינה? לא, כאילו, את לא יכולה לא, אני מוריד מסך בקטעים כאלה, אני אומר לך, אני מרגיש כאילו, הלאה, כאילו, בואלה, באמת, אני לא מסוגל לזה, נו, אני כיפוד, חבר'ה, אני כיפוד. כאילו, זה שער סוגר אותי, אני נכנס לקטע שלי עכשיו, תמיד, לא מתאים לי, לא טוב לי. חכה, קח נשימה עמוקה, תעצור את המערכת, בוא נתבונן, בוא נראה איך אני בוחר דרכי התנהגות, דרכי תגובה. כי יכול להיות שלפעמים גם שתיקה היא הטובה ביותר. אם לשתוק זה מעולה. לא להגיד שום דבר, תן לזה להירגע, וזה עובר, ותזכרו את זה מה שאני אומר לכם, בפרט אתכם אנשים, זה עובר לכם חבל על הזמן. ואתם, כאילו, אתם, פתאום את אישה אחרת, אחרי זה, אפילו לא כמה דקות, בואו נגזים. אבל כאילו, אחרי זה 20 דקות, תשני קצת אפילו, לא יודע, תאכלי משהו, ואת כאילו פתאום, את נרגעת, את כאילו, חוזרת למציאות, וכאילו, איפה היית מקודם, כאילו, זה את כאילו? לא, פתאום את כזו חמודה, כזה כיף להיות איתך.